כן, אבל גם אתה עושים מתבצע. נכון מאוד, ובכל זאת יש הבדל. כשבני ישראל יצאו ממצרים, הם עשו זאת בחיפזון, בעניות, וכך הבצק שלהם לא הספיק להחמיץ ולטפוח. מה זה בדיוק חמץ? רגע, תענוג, אוי זה האור חזר, טוב. חברים, להכניס את הפנסים. צריך להמשיך במשימות. דלק, מי פותח? מה פותח? בקערה, אתם רואים ילדים? נכון, זה הקערה של המים. לא פיסי מפה. אוקיי, ילדים, מה יצאים? רק שיוצא, זה הבצק שיוצא. זה מתכללוש, לערוב עם הידיים. רואים? ההגנה את זה. מי ציין? מעיין, איפה פיטי שלך? ביטי מה את חושבת בחוצה שם? יופי! כולם קיבלו? אני לא קיבלתי. כולנו קיבלו לו. לירון? אני הייתי די, שלא ידבק. מספיק, זה ידבק לה. שלא ידבק. אוקיי? מה תכף? אני אביא לכם... יופי. מה לא? הנה, קח את זה גם. תראי לי רפלי? טוב. עשי, כן. מי צריך קיסם, חבר'ה? אני הולכת כל אחד הממתק שלו. כן, עוד רגע. לא שמת קמח? לא נורא זה יתפרק, זה יהיה לך שניים. תעמדי מאחורי נועה, נדעת בזכור קצת. נועה, שמת את... כן. נועה, בואי. אבל, ואז כשמסתכלים דרך החור רואים דברים מאוד מעניינים. דלי, מי זה הילדים האלה? נכון, לא הצגתי לך אותם. תסתכל, זאת משמאל, זוהי דה. לאיפה שאור הוא קרא יום, ולאיפה שחושר, ששם אין אור, הוא קרא לילה. בכל דור ודור חייו